נורא מסוכן פה. אה, זה גדר שלהם או שלנו? זה גדר הגבול. כן, אבל זה אנחנו בטח עשינו. כן. אנחנו במטולה, ממה. כן, אבל זה לא מטולה שאני מכירה. לא, שום דבר הוא לא מה שאת מכירה. את היית פה כשהיית בת כמה? שליתי מהחמישית לשישית. זאת אומרת, היית בת 14. כן. 15. תסתכלי על לבנון. מה סבתא אמרה? כמה טוב לחיות בישראל, בארץ ישראל, כי... בחורף במצרים ובקיץ בלבנון. היא לא דגלה בזה. היא הייתה מאוד ישראלית. זהו חברים, כאן אנחנו במטולה. אז איך קוראים לך בבקשה? גדעון. גדעון מה? בז. ואתה בז, ממטולה. אתה מטולאי שורשי. מטולתי, לא מטולאי, אין לי תולאי. מטולתי. כן. כמה זמן אתה חי כאן? מההתחלה. זה אומר? הרבה שנים. בשנת 38. וואו, זה באמת ככה די הרבה. מה יש לך לספר על מטולה? מה? מה אתה רוצה לספר לנו על מטולה? אחלה מקום כשהוא שקט, שלא הרעש הזה. של האופנועים. לא, זה בסדר גמור, הם תכף נוסעים, הם ממשיכים לרמת הגולן, הם ממשיכים מפה לכל מיני מקומות, הם כמה קבוצות, קבוצה אחת באה למטולה, איזה 200 אופנועים באו למטולה. ומסור פה די שמח, די נחמד, בסדר. ועכשיו הם משאירים את מטולה לשלוותה? אני מקבל. דון. נו! דנו על אופנוע! אני? גדעון, אז אני רוצה לספר לך... אל תראי, מרענים אותי פה אחת האופנועיסטיות. ממש. כן. מה זה? אני על אופנוע? היא באה עם אופנוע. מגיל אפס אני על אופנוע, אז גדעון... את לא רואה, היא חזרה בתשובה. כן. אז גדעון, רציתי לספר לך... כן. שיצאתי הבוקר בשעה 6 מבאר שבע. כן, בשש בבוקר מבאר שבע. משיגו סומטויט. בא מבאר שבע בבוקר, יצאה בשביל להגיע למטולה לראות אופנועים. כן. אתם מאמינות לו? זה בסדר. אתה מזכיר לי, זה בסדר. לא, עכשיו קוראים לזה, אני שוברת לך מנהיגות.